איזה קולקציה מושלמת. יש לזה מין ניפוח קופוסי כזה, מה זה קיצי ומרענן. בא לי הכל. די די די, צודקת. נכון, בא לך הכל? אמא. די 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 די. די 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 די. מה בא לך מפה? היי, יפות שלי. מה העניינים? יצא להיות לאחרונה בהשקה של קולקציה צמאי של אלין. הקולקציה החייכנית והצהבהבה הזאתי, וככה החלטתי, אמנם צילמתי שם סוג של מין ולוג קצר מההשקה, והראיתי לכם את כל המוצרים המהממים של הקולקציה, החל מהאקססוריז למיניהם, כל התיקי חוף והמגבת, באמת כל מיני דברים ממש מגניבים, ועד המוצרים אני צילמתי לכם. ואז אמרתי, כאילו מה, אני אעלה את זה כבלוג בפני עצמו, זה אומנם חמוד ומתוקי כזה, ואתם יכולות לראות אותי בהשקה, אבל זה משהו שלדעתי לא כל כך עומד בפני עצמו, אז אמרתי, אני אשדך לזה סוג של סקירה על הקולקציה ועל ההתרשמות שלי מהקולקציה, אז אני קיבלתי מהמוצרים של הקולקציה את ה-Happy Shower Mousse, כן, תראו איזה חמדמד. כל המוצרים הם באמת עם הסמיילי הזה, עם האייקון המקסים הזה של הסמיילי, שבעצם ללין לדעתי קנו את הזכויות להשתמש בו, ולדעתי זה פשוט היסטרי. אני מאוד מאוד אוהבת שחור לבן, שחור לבן צהוב זה בכלל שילוב מהמם בעיניי, אז אני אישית מאוד מאוד התחברתי לקולקציה הזאת, אני חושבת שזו הקולקציה שהכי התחברתי אליה מכל הקולקציות של ללין הוציאו עד כה, ובלי קשר אני גם מאוד מאוד אוהבת את הריח. אני אראה לכם איך המוס הזה ככה עובד, אני אניח את זה על היד. זה בעצם קצף מוס לאמבטיה, ויש לו ריח קוקוס כזה, פרשי, מין קוקוס עדרי כזה, לא יודעת איך להסביר את זה, מאוד מאוד, מאוד מאוד נעים. אז הסבון מוס הזה לאמבטיה עולה 49 שקלים. עוד כמה מילים על הקולקציה הזאת, לפני שאני אראה לכם עוד שני מוצרים, ויש לי הפתעה בשבילכן, יותר נכון הפתעה לכל העוקבות שלי באינסטגרם, אז תישארו. אז באמת עוד כמה מילים, אני מאוד מאוד אהבתי את האקססוריז, את האביזרים שיש להם בקולקציה הזאת. יש להם מגבת חוף מהממת בעיניי, היסטרית, כאילו הכי תקנות על הקיץ, ויש להם תיק חוף כזה שקוף מאוד מאוד יפה. יש להם מין תיק כזה שהוא בעיניי יכול להיות גם תיק ליום יום וגם תיק איפור, עגול כזה, גם עם השחור לבן והסמיילי, נראה כאילו הכי 50's כזה, אבל בטוויסט. עוד שני פריטים בסדרה שאני קיבלתי, אתן יכולות לראות, תראו איזה אריזות משגעות, זה הקרם ידיים והקרם רגליים הזה, שכולם באותו הריח, הם מגדירים את הריח קוקונט מילק. עכשיו אני הולכת לפנק אתכם, לא תאמינו כמה פינוקים בחג אחד, יש לי סרטון הגרלה לפסח, למי שעדיין לא נרשמה, אני אשים לכם גם את הקישור פה למטה, בתיבת המידע מתחת לסרטון, אבל אני הולכת להגריל לכם את שני המוצרים הללו, את הקרם ידיים ואת הקרם רגליים, באריזת מתנה, תראו איזה נחמד, כן, וזה יהיה בהגרלת אינסטגרם, זאת אומרת כל מי שעוקבת אחריי באינסטגרם, יכולה ליהנות מזה שהיא עוקבת אחריי. כמובן, תיכנסו לאינסטגרם שלי, שם את כל הפרטים, תחפשו את התמונה של שני הבייביז האלה ותראו, תעשו את מה שצריך לעשות, אתן צריכות לעקוב אחריי באינסטגרם, לשתף את התמונה, ולרשום ברכה על חג עם תיוג לחברה קרובה, לאחות, למי שאתן רוצות. אז זה ככה, אני יודעת שאני מאוד הייתי שמחה לקבל את שני המוצרים המושלמים האלה עם הריח המהמם הזה מהסדרה של ללין, אז ככה תתרשמו מכל המוצרים האחרים בקטעים ששמתי לכם מההשקה. אני מאוד מקווה שאהבתם את הסרטון הלא ארוך הזה, מאוד מקווה שגם אהבתם את הפינוק לעוקבות האינסטגרם שלי, אז שוב שיהיה לכם חג שמח ונפלא, אני מאוד ממליצה לכם לבדוק את הקולקציה המאוד מאוד מוצלחת הזאתי של ללין, כמובן בכל החנויות של ללין הקרובות לביתכן. אני מאוד אוהבת אתכם, נשיקות, חג שמח וכשר, ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי!